שלום חברים, וחזרתי אליכם עם שחקן חדש. כמו שאתם רואים, זה שחקן חדש לגמרי, התחלה חדשה, ואני התחלתי בג'וטו, כלומר העיר האהובה עליי. והגיע הזמן לבחור פוקימון. אני אוהב את סינדקוויל, אבל אני אבחר בטוטודייל. ואין סיכוי שאני אבחר בבת שזאת צ'יקוריטה. כאילו, מי בכלל מהבנים אני לא יודע, יבחר בפוקימון שהוא בת להתחלה. אני יודע שאפשר לקבל מדקיפ מוזב להתחלה, ואז זה נראה כאילו קיבלת סוואמפר בחורה בסוף. יאללה, אני נלחם בדשא. הקרב הראשון שלי. סחיטות צינג צינג. וואי, הורידו אותי במכה. 2. מרכז. ומי שלא יודע, כשאתה משתמש פרימיום, אז אתה יכול רק 5 שניות להישאר לשים את הפוקימונים שלך במרפא, וזה אתה נגמר לך פרימיום, אז אתה כבר לא יכול להשתמש 5 שניות במרפא. רגע, אני לא מוצא את השחקן. נכון, זה בכלל לא הזולזה. אני מחליף מפה, והנה. מפת התקופה. עכשיו אני לא רק ידע איזה פוקימון אני נלחם בו, אני גם ידע את הרמה. למרות שזה ברור שהם יהיו רמה 5. רגע, אני הולך לראות איזה פוקימוני לבה יש בג'וטו. כלומר פוקימוני אש. נראה לי שאין כאן פוקימון אש אחד חוץ מהגוש הזה. כן, אני לא רואה כאן שום פוקימון אש חוץ מהגוש. זה מה שאני שונא בג'וטו. אין כאן פוקימון אש חוץ מהגוש אש הזה. הנה, תסתכלו, לא משנה כמה פעמים אני אנסה למצוא כאן משהו, אין כאן פוקימון. אם אתם יודעים, אם יש כאן פוקימון לבה שנמצא כאן, אז תגידו לי, ושהוא לא יהיה אגדי, כי אין סיכוי שאני אתפוס אגדי. אלא כן יהיה לי זה מאסטר או גולד בול. אני רוצה לתפוס את האלקטרה, נראה לי באז או אלקטרה. וואי, אני חייב להרוג אותו. זה מה שאני שונא בנדירים, אף פעם אי אפשר לתפוס אותם, אלא אם כן יש לך גרייד בול. אני רוצה לשאול אתכם משהו. אני רוצה לשאול אם זה, אתם אוהבים את מיליטנג, שזו מין כזאת פרה ורודה עם כתמים שחורים וראש שחור. תגידו לי אם אתם אוהבים אותה ואני אתפוס בשבילכם. כי זה, אני אעשה הכל בשביל לרצות את הצופים. ותפסתי מריפ עכשיו, והוא מתפתח ממריפ לפלאפי, ואז לפוקימון שאני לא מכיר את השם שלו. הנה,
הוא מתפתח אליו ברמה 30. תסתכלו. הנה. אליו הוא מתפתח. זה פוקימון מאוד מוזר לדעתי, וגם יש לו מגה, אבל זה רק בליגה מרים את המגה שלו.